ולא חוכמה, כי היה לי מורה פרטי. מי שלימד אותי את כל הסודות היה אבא. היי, הנה אבא שלי! אבא, אבא! אבא, בני! היום נלמד על עצירת מעצור. המעצור עשוי מגומי ומפלסטיק, נמצא בחלק האחורי של נעל ימין. עצירת מעצור מאוד פשוטה. רגל שמאל מכופפת, כל המשקל על רגל שמאל, רגל ימין ישרה, ברך נעולה, ואז לוחצים על המעצור כמו שלוחצים על ברקס באוטו. לא לשמוע, תמיד תשמעו מרחק. ביי. כללי זהירות: תשתמשו תמיד בכזב ומגנים. לעולם אל תגיעו למהירות בה אתם לא יכולים לעצור. להתגלגל רק בשבילים ובשטחים המיועדים להחלקה בלבד. היזהרו מכבישים, חניות רכב, חול חצץ ובאות.